היי, בוקר טוב, ברוכים הבאים לערוץ, והיום סרטון מיוחד, היום זה הטיפול הרצה הראשון של השרקו, אחרי 5-6 שעות שרכבתי. בטיפול היום עומר יעבור שלב על איך עושים את הטיפול, החלפת שמן ופילטר באופנוע. נדבר גם על הבולמים הקדמיים, איך אפשר לכוון אותם עם הקליקים, עומר יסביר קצת על הבולמים. נעשה היום גם כיוון סאג סוף סוף, נראה עם המשקל שלי, איך הוא מתאים לקפיץ של האופנוע ונדבר על כל הדבר הזה. עוד דבר קטן, עומר יפרק את הטנק דלק עצמו, אני רוצה להעביר שם איזה כבל של ה-USB, יראה איך מפרקים אותו ומה חשוב לדעת שמפרקים אותו. יהיה אחלה סרטון היום, מקווה שתהנו, בואו נתחיל. בוקר טוב עומר. אהלן, מה קורה? אז אנחנו פה בטיפול אחרי הרצה, אחרי 5 שעות, פלוס קצת. מה אנחנו עושים היום? היום אנחנו עושים את הטיפול הראשון שלך, זה רק החלפת שמנים ונעבור על הכל שלא, אתה יודע, משתחררים דברים ואין פה יותר מדי... אז זאת אומרת, כאילו, בטיפול הרצה בדרך כלל עושים שמן? כן, רוצים להוציא את השמן, קודם כל לראות שאין שבבים, שהם עניינים, זה חדש, אתה יודע. והכי חשוב, הרבה ברגים משתחררים. הרבה ברגים משתחררים. נוגע לבולמים, יגיד שזה כולה 10 שעות יש לו. אז השמן פה והכל עדיין צפוד, הכל חדש, קשה. גם הנוזל המקורי שהם שמים פה בחברה, בקייבה, הוא אפשר לקרוא לו נוזל להרצה כאילו, אבל הוא צמיג יותר, הוא סמיך יותר, הוא פחות נעים לרכיבות איטיות. בגלגולים הלבנים, בדרדרת, בכאלה, הוא לא נעים. אפשר לעשות אותו נעים, וזה מה שהם מיוחד בקייבה האלה, אתה רוצה מה שאתה רוצה בהם. אבל זה אחר כך. כן. אתה עכשיו ברייק אין לסספנשן, לבולמים, באיזשהו שלב אנחנו נפתח אותם בטח ב-30-40 שעות, ננקה בפנים, נעבור עליהם, נעשה את הכיוון בשבילך, נתפור את זה לך ונשים גם שמן אחר, זה יעבוד אחר. לא צריך שינויים מרחיקי לכת בשביל זה. אני רוצה אני אוהב להוריד את הכיסא, לראות מה הולך פה מתחת, למרות שאין יותר מדי באופנים האלה, זה פה לא צריך. בשביל הפילטר אוויר לא צריך את זה. רגע, פה שמתי תיק קטן. כן. זה הולך אחורה קודם, בתוך מילימטר אחורה. פה שמתי את הכבל של המצבר. הוצאתי כבל חשמל. פה יותר נוח, קודם כל רואים מפה למעלה הכל, אם צריך משהו לחזק, לשחרר, פה גם זה הפיוזים. אבל יותר נוח גם כשאני מוציא את המכסה פילטר, אני גם לא מחזיר אותו עד שאני לא מחזיר את לפני הכיסא. אני שם אותו לפני הכיסא. כי זה מפריע. אפשר, אבל זה מפריע. וגם מי שיש לו שיחתוך את החתיכה הזאת, אני חותך אותה. זה 10 שעות. הוא לא ממש מלוכלך. כן, שמת פה עם פיוז, עם העניינים, הכל פה. כן. אחלה, יש מלא מקום. יש בשרקו הזה 3 ברגי ריקון. גם לפני שאתם פותחים את זה, אתה רואה את כל הלכלוכים פה שבדרך כלל מצטברים. אני לא פותח את זה לפני זה, זה הכל נופל פנימה. זה נשמע כמו מטוס. פה. קודם כל לנקות פה, לפני שפותחים, אתה בורג פה. כן, ראית עכשיו זה נקי, רואים הכל. אז איפה הברגי ריקון? זה פשוט מגעיל שפותחים את זה וכל הלכלוך פה, אנחנו לא רוצים את זה. נקי כמו חדש. ברגי ריקון למטה, אם אתה רוצה אתה יכול לצלם אותם, יש לך 3 ברגי ריקון. אחד הוא מגנטי, זה המרכזי הוא מגנטי. גם אפילו רשום עליו מגנטי, והוא מאלומיניום. ועוד צריך להיזהר בסגירה שלו, זה בורג מאוד חלש.
לא צריך להתאכזר בסגירה בכלל, לא צריך לסגור חזק, יש פה שייבות נחושת, שייבות שנמרחות, ושתי הברגים האלה מרוקנים שמן, שניהם מהמנוע, אבל שניהם ממקומות שונים במנוע, אז צריך לרוקן את שניהם. אני ממליץ, ותמיד המלצתי, ובכל הסרטונים הקודמים, לשים גריז לברגים שאנחנו נסגור אותם, תכף אנחנו נגיע לזה. עכשיו אני פותח את ה-17 הראשון, לא סגור חזק. ניתן לשמן לצאת קודם מה-17, או שזה כזה קריטי. פה זה המגנט, זה המקסימום, זה נחשב לכלום, debris. כמה ליטר יש בשמן? בשרקו יש, בשרקו הזה, בדגמים החדשים יש בסביבות ליטר, אבל זה פה טריקי, אני ממליץ לשים ליטר קודם, להניע אותו, אפילו לעשות סיבוב, לתת לו להיות חם, שמתי לב שיש הבדל, ואז יש לכם פה חלון, ואז להוסיף קמצוץ, אתה יודע, 50 לפה, 50 לשם, אין פה איזה ליטר 200, ליטר 300, יש פה בסביבות הליטר, ליטר 50, ליטר 100, ליטר לי. רגע, מה זה פה השנתות האלה? אז כמו בכל מקום, יש לך מינימום ומקסימום. לא מומלץ לעבור את המקסימום, אנשים אומרים, רגע בוא נשים עוד קצת שמן, אני תמיד מעדיף להיות באמצע. הרבה שמן זה מכל מיני סיבות לא כדאי, אל תדאגו, החברה פה השאירה ספיירים. יותר מדי זה אחד, זה סתם המנוע יכול להתחמם מזה, גם הוא המנוע עצלן יותר וגם הקלאץ' שלו מפריד טוב. אז עדיף תמיד להיות באמצע? באמצע, או עד הנה, אבל לא מעל. אין צורך לעבור את זה, כולם חושבים בוא נשים עוד קצת שמן, אולי זה שמור לי על המנוע. לא צריך, לא צריך. זה סגור חזק. היה חזק הצרפתי. לא צריך לסגור חזק. שזה אני גם סוגר הכל עם גריז. על כל בורג שאני מוציא, שם עליו גריז וסוגר, זה מאוד עוזר על לפתיחה אחר כך. בכל בברגים האלה יש רשתיות קטנות, זה מסנן ראשוני, הוא נועד לקחת את השבבים הגדולים אם יש, שלא יעברו דרך המערכת, שלא יעברו דרך המשאבה, ויש להם חלק עם יותר פלסטיק פה, פחות, אנשים שואלים אותי, רגע אחי, איך נשים את זה ככה או ככה? אז ככה. ככה. ניתן לזה להתרוקן, תכף אני אנקה את זה. אנחנו נשטוף את הברגים, נחליף להם דיסקיות, נשים שמן טרי. נעבור על מרגים קצת. אני רואה שהרכבת את המגן הזה. כן, הרכבתי פה את הבולט פרוף. כן, זה לא כל כך הבורג נשים בורג אחר, אז לא משנה. פה. פה יש את הפילטר. בוקסה 17, נפתח בקלות. פילטר שמן יש אחד. אני אישית, אם אתה שואל אותי, לא מחליף פילטר בכלום קילומטר הראשונים, אתה תראה אנחנו נציאו חדש, אבל זה טוב להוציא בשביל להסתכל יותר. זה לא באמת בשביל שהמנוע צריך עכשיו פילטר חדש, יש לו לנסוע מיליון שעות. זה בשביל לראות אם באמת אולי שבבים כן הצליחו להגיע הנה, אבל אם לא הצליחו להגיע שבבים, לא למגנט ולא למסננים הקטנים, אז סביר להניח שלפה לא יגיע כלום, אבל זה לא משנה. בשביל כמה שקלים פילטר עדיף תמיד לבדוק ולהחליף. לפעמים עם מגנט אפשר למשוך אותו,
לפעמים זה לא יוצא, אתם יכולים, יש כל מיני שיטות. אם המגנט זה תקוע לא יוצא, אפשר לקחת כאלה, אתם מכירים את זה. אפשר לשים אותו פה בפנים ולמשוך. וזה לא יוצא עם זה, אז אני תוקע פה מברג עם פטיש, עושה חור ומוציא אותו. הפילטר הזה, לפעמים אתם יכולים להסתכל, פותחים את זה ככה כמו אקורדיון, מסתכלים בפנים, רואים אם יש שבבים בפנים. אין שום דבר, פילטר החדש עדיין בצבע שלו. איך היה הצבע של השמן? כמו חדש. טבעי לגמרי ל10 שעות. אנחנו נשים לו עכשיו שמן חדש, טרי. 10-60 נשים לו. של מוטורקס. זה גם מה שהחברה ממליצה לשים לו מוטורקס. למרות הם כותבים מוטורקס, אבל זה מגיע עוד עם מדבקות של מטול. אבל בגלל ששלך זה הדגם ה-2025 ו-2026 זה מוטורקס. זה לא שזה שמן יותר טוב מהשני, שניהם שמנים נהדרים, שניהם עושים את אותה עבודה, הכל בסדר. אני פה אוהב לנקות קצת עם הברייק קלינר, שכל האזור שאני עכשיו הולך להרכיב מחדש יהיה נקי. זה מוכן להרכבה. אני מכין עכשיו את כל הרכיבים להרכבה חזרה. גם האופנוע עומד ואני אוהב להחזיק אותו ישר, אתה רואה? צריך ליישר אותו קצת, אז נשאר עוד טיפה שמן. לא להשאיר אותו כל הזמן רק על הג'ק, הצד, כי נשאר עוד שאריות. לא שזה כזה קריטי, אבל עדיף. אלה אני גם מנקה אותם עם הברייק קלינר. ברייק קלינר זה נהדר, זה מתייבש מהר. נותן להם לחץ אוויר קצת, מעיף את הלכלוכים שיש. כמו חדש האלה. אז אני מחליף את השייבות האלה, זה חשוב להחליף אותם. מה זה השייבות האלה? כל השייבות האלה זה שייבות מעיכה. מאיפה הם יצאו? crash washer קוראים להם. לכל בורג חייב להיות שייבה שהיא תימעך ותהיה רכה ותאטום. השייבות החדשות שיש לנו. מורח גריז על כל ההברגות. רצוי. אנשים לא עושים את זה, אין פה עניין של חלודה או משהו, אבל זה עניין של התאפסות באלומיניום. יותר קל לפתוח את זה אחרי זה, וזה גם אוטם. לא עובר שמן דרך ההברגה. מעבר לשייבה שיש פה. בעתיד קל לפתוח, זה ייפתח בקלות בעתיד. איזה גריז זה? סתם גריז. גריז פשוט, שקוף. אין לזה משמעות. זה בסוף נכנס לשמן. גם לא, כמעט אני רוצה לנגב שם את האזור. רצוי שלא תסגרו על לכלוך ולא תסגרו על חול, אז תנגבו את זה קצת לפני זה. סוגר אותם. מי שפדנט ורוצה לסגור לפי מד מומנט ואין לו רגש ביד, אז אם מראש אני אומר לכם, אין לכם רגש ביד, תבדקו בספר מה המומנט ותסגרו עם מד מומנט אם יש לכם, וגם להיזהר עם המד מומנט הזה. תמיד תעשו קצת פחות מה שרשום, וזה בכלל, זה בורג אלומיניום בכלל להיות רגיש עם הבורג הזה. המומנט שלו לא אותו דבר כמו שני הבורגים האחרים, אז תשימו לב בספר. המומנט שלו, של הבורג האמצעי, שהוא בורג מגנטי, הוא מאלומיניום, הוא לא אותו מומנט. מאוד צריך להיזהר. זה בא בפה. אל תביא אותו, תשאיר אותו שם.
זה המומנט שלי, לא שלכם, אתם תשתמשו במד מומנט. מאוד להיזהר, בורג מאלומיניום. מקבלים עם הקיט אורינג חדש, גם אותו אני מחליף. כמובן לשים גריז על ההברגה, בטח שעל האורינג. נהדר לאורינג, נהדר להתאימה. אלה נתפסים הרבה, האנשים סוגרים את זה חזק. פילטר. שימו קצת גריז פה. יש שם, צריך לקלוע, תראו שאתם קולים בדיוק באמצע. יש כאלה שטובלים את הפילטר בשמן, שיהיה פה שמן קודם. אף פעם לא עשיתי את זה, במנועים נוסעים 700-900 שעות, לא קרה שום דבר. המנוע יש שמן, זה שמן סינתטי, הוא נשאר למעלה, הוא נהדר. עד שתניעו 30, בוא נגיד 2-3 שניות, זה כבר מפוצץ בשמן, הכל בסדר. סגור את זה, 17, לא לשכוח. פה אני סוגר את זה, יש לי במברגה, אני מכוון לעצמי את המומנט שלי. זה הכל, זה המומנט של הבורג הזה. מי שרוצה יכול לתת לו קצת קווץ' קטן פה לראות, אבל לא חזק. אני אומר לכם שוב, לא צריך לסגור חזק. אין, לא צריך יותר. נשים לו את כל הליטר. כל הליטר. עכשיו גם את אלה, תפסיקו לסגור חזק. אנשים סוגרים את זה לפעמים, אני פה בא לא מצליח לפתוח. אתה כבר יכול לראות או שצריך להתניע את זה? עכשיו אתה רואה זה מראה פול. פול מעבר, הנה. עוד פעם אני עושה ככה על הצד. ירד. כן. מחזיק את אופנוע שיווי משקל. זה מעבר. שלא... אני אניע, הכל ירד. כן, עכשיו כשאתה מניע הוא יורד לך. ירד לחצי. נכון. לתת לו לעבוד, זה אני אומר, צריך לנסוע פה קצת. סליחה, צריך לתת לו לעבוד. תן לו רגע לעמוד שנייה, עד שכל השמן יורד מלמעלה. השמן הלך עכשיו למעלה, הלך לכל המקומות שלא היה, שרוקנו. והוא תכף... זה קצת טריקי בדגמים החדשים, זה לוקח לזה פה איזה... כמה ניסיונות עד שאתה רואה באמת כמה יש לך. אז אתה אומר שכאילו ברגע שהתנענו אותו הוא הולך לכל המקומות ועכשיו לאט לאט הוא יורד חזרה? כן, חלק ממנו חוזר לאזור, זה הרי כלים שלובים פה, זה גובה. השמן הגיע לכל מיני מקומות במנוע, עכשיו הוא מתחיל לטפטף למטה לקארטר חזרה והוא מונח למטה עד שהוא מתחיל למלא לחלק התחתון של המנוע, ואז אתה תראה את זה בזכוכית. הנה עכשיו אתה רואה, זה ינק כמעט את הכל. אני יכול לתת אותה, בשביל לדעת כמה להוסיף, הנה אני מטה אותו, אתה רואה עכשיו האופנוע בא לחסון עלינו, זה מלא. עכשיו אני מחזיר אותו, שיווי משקל זה העמידה, האופנוע עכשיו עובד כמעט ממשקל עצמי, אבל זה ממש בקרקעית. נכון. אתה רואה? ממש בקרקעית. זה אומר שאנחנו צריכים להוסיף, כמו שאמרתי מקודם, איזה ליטר 50 בערך. עכשיו שוב,
כמובן שנוסעים והשמן חם והכל, זה שונה. אבל גם אם אתם רואים שחסר, אתה רואה, עכשיו שמנו ליטר וזה מראה שאין. וזה גם לא נורא לנסוע. אתה מבין? ליטר, הוא נוסע ליטר זה המון. זה לא משנה אם הוא ייסע עם ליטר או ייסע עם ליטר 70. זה לא קריטי, אנשים לא צריכים כזה לחץ. רק צריך לראות שמן בחלון. חצי חלון זה נהדר. אני שם לו איזה שלוקי. שם לו איזה שלוקי, שלדעתי זה כבר מספיק. עכשיו הוא הגיע למקסימום. עכשיו הוא בשיווי משקל. אתה רואה? כן. אז מי שרוצה לדעת, יש באופנוע הזה ליטר 50. יש הבדל בין הדגמים של 25-26 ל-24 ממטה? 23, עד 23. ב-24 יש כבר את המנוע הזה. אופנוע שונה בצורה החיצונית, אבל אותו מנוע. אבל הדגמים הישנים של שרקו, יש להם 950 cc. כן, גג ליטר. ומ-24? ומעלה זה כזה. אתה נוסע עם המשתיק שלו. נכון. בלי המשתיק, הדגם הזה הרבה יותר חזק. משמעותית. בדגם הזה. בקודמים פחות. והמשתיק הוא איפה? המשתיק יושב פה. זה. כן, לפעמים זה טוב לך באוזניים, אם אתה לא רוצה רעש, למרות שהוא לא עושה הרבה יותר רעש. אבל הוא חוסם פה המון, ואם אתה תוציא אותו, אתה תראה כמה הוא חוסם, אתה תבין את זה. זה פשוט... יש לי פה אחד, בוא תראה. זה שלנו. זה המשתיק של השרקו. תשים לב, זה מה שיושב לך פה, זה הבורג שמחזיק אותו, אבל תסתכל, את המעבר. זה בסך הכל נכנס, הגזים יכולים להיכנס פה, זה סתום, נכנסים פה מהרשת, כי זה ספארקי רייסר. תראה, יש לך פה 4 פתחים קטנים, וזהו. אתה מבין? וזהו. אז הבורג שמחזיק אותו זה רק הבורג פה למטה? כן. כאן זה? כן, נשלף. כן. פה זה פקק. אתה פותח את הפקק הזה, אתה גום לזה, יש לך מתחת בורג, פותח את הבורג ומחזיר את הפקק. לא שחסר על האופנוע זה כוח, כן? אני יודע על המפה החלשה והוא מטורף. כל אחד, אתה יודע, אם זה נוח לך ככה. אבל הוא הרבה יותר מרעיש בטח בלי, לא? לא הרבה יותר. לא הרבה יותר? לא הרבה. הוא חי יותר. אוקיי, עכשיו אנחנו על ה... הנה, אופנוע שיווי משקל, אנחנו באמצע, נכון? אמצע החלון. אמצע, נהדר. פלוס קצת, כן. מעולה, זה המידה. פה אני מנקה קצת את החול, אני לא רוצה פה חול. בודק שהכל נקי. שמע, הפילטר שלך, אני בדרך כלל מנקה אותו. אבל הוא נקי עכשיו, הוא די נקי. אני תכף אנקה קצת עם לחץ אוויר, אבל שוב אני אומר, עוד כמה רכיבה 2, תשמע, אנחנו בחורף, אין אבק, אין כלום. כן. מ10 רכיבות תראה כמו חדש. טיפ לנקות את הפילטר הזה? קודם כל, הפילטרים האלה צריך להיזהר, הם נקראים בקלות, שמוציאים אותם פה, אנשים מושכים פה חזק, ופה זה מקבל קרעים, אני כבר מזהיר אתכם מראש. טיפ לניקוי, כמו כל הפילטרים של כל האופנועים, אתה צריך להחזיק חומר, שאתה תובל את זה בחומר הזה, יש מיליון סוגים של חומרים, לי יש את החומר שאני קונה תעשייתי, תובל את זה קצת, וזה ממיס את השומנים של הספרי שמן שיש על זה, ואחרי זה אני סוחט אותו, אבל לעולם לא לסחוט ככה. ולשים אותו בשמש שיתייבש. ואז לשים לו קצת ספרי. פה אני אוסיף לך קצת ספרי. אני אנקה את האבק הזה, אבל קצת שיש פה. רצוי תמיד מבפנים החוצה ולא מבחוץ פנימה. זה הספרי. ספרי נועד בשביל שידבק על לכלוך. שידבק על לכלוך, אני טיפה מוסיף כי זה אין לך כמעט, הוא כמעט ולא משומן. יש כאלה שאומרים תשים פה גריז מסביב וזה,
אני פחות בעד גריז, אני שם שמן. גם לא ראיתי אף פעם שמגיע עם גריז מהחברה או משהו. אחלה פילטר. נראה יפה. נראה נקי. יש פה את שתי הצ'ופצ'יקים האלה, לשים לב שכל אים, אנשים מפספסים אותם לפעמים ואז הוא לא אוטם. אתה חייב שכל זה יהיה בשטח פנים עם הכניסה פה. זה יושב ככה. יש לך פילטר, נקי, משומן. זה אמרתי מקודם, לא לשים את הכיסא עדיין. יותר נוח לשים את זה עכשיו, לא לשכוח. פה יש למטה גם צ'ופצ'יק, להכניס את הצ'ופצ'יק למטה קודם. פה אחר כך. וללחוץ את זה פנימה. צריך לעבור את זה. יושב. עומר אמר לי שבמקום שהכבל יעבור פה על המכל, הוא הוציא לי רגע את המכל, מנסים את הכבל מלמטה, אז פה יש בורג אחד. בורג אחד פה באמצע. יש לך פה עוד שתי ברגים שמחזיקים את אתה שמת את המגן החדש היפה הזה. זה מבפנים היה צריך. זה הברגים שמגיע מפה. זה משוחרר בעיקרון המכל עכשיו. אוקיי, מכל משוחרר. אבל הוא יעלה, אבל יש לך את הצנרת. אז בוא תראה פה, בוא תראה בצד שני. פה יש את השקע-תקע של המשאבת דלק, צ'ק בחוץ. פה יש, לפעמים, עכשיו יש לחץ גם, אני מרגיש שיש לחץ, יש שפריץ דלק. יש פלייר שלוחץ משתי הצדדים, לפעמים עם האצבע זה גם אפשר, אבל אני אביא את הפלייר, יותר נוח. זה פלייר לצנרות דלק מהסוג הזה. לא צריך ללחוץ חזק. יצא. זהו. בעיקרון, זה קצת מטפטף, אתה יכול להוריד את המכל. וואה, זה... מכל בחוץ. פשוט מאוד. הכל נורא פשוט באופנוע הזה. 3 ברגים, תקשק הבית. עכשיו אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. עכשיו אתה גם רואה את כל הג'יפה. כן, אז אנחנו רוצים להעביר את הכבל הזה, שהגיע עכשיו, זה מתחמם, נכון? זה צריך להיות... כן, אבל זה לא מתחמם ברמה שזה יעשה משהו לכבל. יש לך פה עוד מלא כבלים, לא קורה להם כלום. כן. פה גם אצלך אני הרצתי את הצינור, לא כמו אצל כולם, לא כמו שזה מגיע מהחברה. הצינור, זה הצינור הזה, זה הצינור הזה. זה הצינור עודפים. כן, נכון. עכשיו הצינור עודפים בחברה עובר מפה יחד עם הזה, עובר כאן, ועובר פה למעלה ונמעך פה, ולוחץ פה. אני הוצאתי אותו, העברתי אותו מלמטה ומפה, ולא מפה. לא יודע למה העבירו אותו מפה. עכשיו זה הרבה יותר נעים לו פה להיות, חופשי, לא מפריע לכלום. נהדר. טוב, מה שעשיתי בסוף, שמנו את הכבל הזה, מעבירים אותו דרך פה, עד לכאן. אחר כך אני אתפוס אותו עם הזיקון, ויהיה לי USB, שלא מפריע לי. מעולה. למה חשוב לפתוח הכל ולעבור על הכל? חושבים שעוברים על הכל, אבל לא תמיד רואים את הדברים הנסתרים. פירקנו את המכל וזה דבר חשוב מאוד. צריך להסתכל שהכל מחוזק. יש כמה ברגים מאוד חשובים באופנוע הזה, כמו הברגים שמחזיקים לך את כל התת-שלדה האחורית הזאת. אתה רואה את הבורג פה, הם מסמנים שהם סוגרים אותו מהחברה, סגור יפה, תסתכל את זה. אתה רואה שזה זז, ותסתכל פה למעלה. תראה פה למעלה, מלמעלה אתה צריך להסתכל, יש פה רווח. מעניין. כן, עכשיו תראה. וואה. ראית? זה רק מרעידות? זה כן, זה דברים שאתה יודע, זזים. אתה סוגר אופנוע שלם, קומפלט בחברה, אחר כך הכל זז, דברים זזים. גזי אופנועי שטח, כל הזמן צריך לעבור על ברגים, לא יעזור כלום. זה לא כביש, זה נוסע ישר, אין מאמורות, אין כלום, זה כל הזמן משקשק. כל דבר שתיקח ותשקשק אותו כל היום, ישתחרר לך דברים. טוב.
חשוב מאוד לפני שהם מכניסים, להסתכל שהכל נקי פה, כי זה נכנס לצד הזה, לזובי הזה. זה זכר ונקבה. ושיש לכלוך על זה, זה מכניס את זה לתוך הצנרת של הדלק. אני אוהב לשים פה ספרי פה, ספרי פה. מה שאומרים? Nice penetration. מסתכל שהכל פה יושב יפה. רציתי לשים את זה לפני. יותר נוח, זה רחוק עכשיו. למטה קודם, חלק האחורי, זה השני, ופה, טק, בפנים. הכי פשוט שיש, שהמיכל טיפה למעלה זה יותר נוח. עכשיו אני יכול להכניס את המיכל למקום שלו, גם פה וגם פה, אני רואה שזה הכל בפנים. מיכל יושב יפה, יפה. אני יכול לסגור כבר את הבורג הזה. סליחה, אני סוגר את הבורג הזה. שמתי פה קצת גריז. בורג המרכזי, לראות שאתה באמצע, סגור יפה. המיכל יושב יפה. שקע תקע פה, חזרה. שוב, שקע תקע. ספרי חלודה. ספרי חלודה. ספרי חלודה, אני אגיד את זה שוב. כל הזמן ספרי חלודה. שקע תקע. שים אותו. טיק. זה גם חייבים להיכנס ישר. באלכסון זה לא נכנס. טיק. צריך לשמוע את הקליק. בלי קליק לא לעשות את זה. עכשיו, עברנו פה. לא לשכוח שזה בא בין המגן לרדיאטור. הרבה אנשים שמים את זה מאחורה פה, זו טעות. נכנס פה, טק, בפנים. שוב פה, שם את זה בין שניהם. מחפש פה את החור. יפה, יפה. עכשיו אפשר לסגור את הכיסא. שימו לב, בכיסא יש פה מקום שזה צריך להיכנס, החלק האחורי. הרבה מפספסים אותו, וזה נשען, זה לא טוב. ויש לכם פה ופה. 3 מקומות. 1, 2. צריך להגליץ' אותו. להגליץ' אותו כשכל זה לחוץ למטה זהו. איפה הברגים שלנו? הברגים אני גם אוהב לשים עליהם, הברגים האלה אני אוהב לשים גריז גם, זה שם מתברג בתוך בוקסה ברונזה כזאת, אז אתם תהיו זהירים עם זה. אני מורח על זה קצת גריז, שזה ייפתח וישמור על הבוקסה שם בקלות ולא תסתובב הבוקסה בבית שלה, זה נוראי. לא צריך חזק, זה רק כיסא. זה הכל. צריך להשחיל את זה. פה יש מגרעת כזאת, נכון? יש פה לא מגרעת, יש פה 2 חורים שאתה צריך לקלוע על החורים. זה בחורים האלה. שתי פינים כאלה. יושב פה בסדר. צינור נשם. השרשרת שלך אחלה, מתוחה פה, כמו שאני אוהב, 2 אצבעות. פה. כמה שעות שרכבתי עליו, בכמה שעות שרכבת עליו, הרגשתי שהם קצת קשים הבולמים. שזה נורמלי לגמרי, הם קשים בהתחלה. נכון, ניסיתי להוציא באמת אוויר ברכיבה האחרונה, לא היה שחררתי, לא היה. חדשים, לא היה. נכון.
האם אפשר עם הקליקים קצת לשפר את זה? אתה יכול עם הקליקים פה למעלה, ההבדל שזה יעשה לך הוא מינורי מאוד, למה הקליקים באים דיפולט כבר פתוחים 12, ו-12 פה זה כמעט פתוח לגמרי. אז ההבדל שזה יעשה לך מ-12 עד 15, 16, מינורי. אנחנו בטוחים שזה 12? אני לא בטוח, אבל אני יכול לספור, אבל ברובם זה ככה. העמידה היא ממצב סגירה, אוקיי? אז אנחנו נסגור אותו עד הסוף, אוקיי? סגירה זה שמאלה. ימינה. ימינה? תמיד סוגרים, ימינה. עם כיוון השעון. כמו כל ברז, כל בורג. וזה עושה קליקים. 1, סוגרים את זה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. אתה מבין? 11. עכשיו אני אפתח לך את זה, אתה רוצה יותר רך, אתה בולם. קצת יותר רך. זה הקומפרשן. זה קצת יותר רך. צריך אותו הרבה יותר רך. אבל אין לעשות הרבה יותר. בקליקים אתה לא יכול לעשות הרבה יותר. כל מה שאתה עושה בקליקים זה קצת. השמן, מה שהקליקים האלה עושים, זה מעבר שמן, בייפס לשאר כל המערכת שעובדת קבוע. יש לך מערכת קבועה, חורים, לצורך העניין, חורים נגיד, שעובר שם כמות מסוימת של שמן. נכון, עשינו כבר טיפול פעם אחת פה במוסך על הקוב שהיה לי, שדיברנו בפנים איך זה נראה, אני אשים לינק לסרטון הזה. אז זאת אומרת, זה מה שזה עושה. זה עושה ממש מעט מאוד שמן, עובר דרך החור. עכשיו, אם אנחנו עכשיו נפתח, המחט תצא החוצה עכשיו, היא הייתה 11 בחוץ. כרגע היא סגורה, אין מעבר, סגור, 0. על הכי קשה שאתה יכול לעשות, כרגע כשהבולם, אני אוהב בחולות, דיונות עמוקים, לסגור את זה עד הסוף. נסגור. ברזל, האופנוע שט למעלה, לא צולל לך במאמורות של הבמפים, הוא לא צולל, הוא רוצה להישאר למעלה. אין כמו בולמים קשים בחול, ככה זה עובד. אתה לא רוצה שהאופנוע שיהיה מושי בחול, אתה רוצה שהוא יהיה סכין. אז עכשיו אני פותח, היה 11, אתה רוצה יותר רך? בוא נפתח ל-15. אוקיי. עכשיו ההבדל בין 11 ל-15 לא זה 4 גדול. קליקים. 4 קליקים זה הרבה מ-1 ל-4, אבל לא מ-11 ל-14-15. אתה מבין? זה ההבדל. לא, אני צריך לנסוע עם זה תוך כדי ולראות כמה קליקים במקסימום אפשר לפתוח פה? 20... 24, משהו כזה? משהו כזה, כן. זה כבר לא רלוונטי כבר. once עברת את ה-15, זה כבר לא... זה כבר לא רלוונטי. אוקיי, אז נפתח מ-11, זה הכל טריק מוחי. נסגור ונפתח כאילו על להגיע ל-15, אתה אומר. כן. עכשיו נפתח, אנחנו סגורים, נפתח, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. עכשיו נלך לפה, נראה כמה הוא היה, בואו נראה אם הוא גם היה 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. כמעט 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. עכשיו אני אגיד משהו שאנשים לא, גם הרבה טיונרים לא מדברים על זה. אנשים לא יודעים את זה, אבל כולם חושבים שחשוב לעשות, אם עשיתי עכשיו פה 15 קליקים, גם פה אני אעשה 15 קליקים. אוקיי, זה בשביל להיות מסודר, בשניהם אותו דבר. אתה לא חייב שזה יהיה סימטרי. אתה יכול להגיע, אנחנו, לא אני, לא אתה, לא הרבה רוכבים, לא מגיעים לרמת דיוק הזאת, אבל שאנחנו עכשיו דיברנו על כמה קליק עושה, הוא לא עושה הרבה, אבל תחשוב, אם אתה רוצה שזה יעשה יותר, אתה יכול לעשות, אתה יכול לכוון יותר מדויק על ידי זה שלא תעשה את אותו דבר בשתי הצדדים. רגע, אני רוצה עכשיו, פה עשיתי עכשיו 15 ריבאונד, אולי שם אני אעשה רק 7, קומפרשן, סליחה, רק 7. זה לא סימטרי, וזה לא מזיז לזה, זה לא חושבים שזה, זה לא סימטרי, עכשיו זה לא עובד סימטרי. זה לא נכון.
זה לא נכון. יש בולמים שיש קפיץ בצד אחד, וכל הכיוונים זה בצד אחד בכלל. יש הרבה אופנועים כאלה. בוא נקרא הכי פופולרי KTM. הדגם הבולמים הכי פשוטים אקספלור. הכל בצד ימין. הקומפרשן, הכל פה. הריבאונד פה, והקומפרשן פה. שזה לא עושה קומפרשן, אבל תמיד זה. והונדות ישנות, בולמים ישנים. זה היה אחד כזה, אחד כזה. אז אני אומר, אפשר להגיע לפיין-טיונינג אם אתה עושה קצת פה, קצת שם. תמיד אתה יכול אפילו לסגור קצת פה רק. אבל זה מי שיודע מה הוא עושה, כאילו לא עושים את זה. מי שעושה את הכל רייד אנד פיל, אתה חייב לרכב. כן. ולהרגיש את זה ממש, זה לא לבן אדם כמוני שלא... סשן של כיוונים שבן אדם, מה הבעיה? אבל אתה עושה לעצמך סשן של כיוונים באדמה מסוימת. אתה פעם בא נוסע באדמה אחרת. נכון. בגלל זה אתה צריך תמיד לשמור על... אנחנו לא מקצוענים, אתה נוסע all around. אם אתה רוכבים מקצועיים שנוסעים במרוץ, אנחנו מכוונים להם את האופנוע למרוץ הזה. לא עושים להם אופנוע אוניברסלי. יש להם מרוץ, יש להם מכוון למרוץ הזה, למסלול הזה, לאדמה הזאת, לאותו יום. פעם הבאה זה לא יהיה אותו בולם. וצריך לכוון אותם בכל פעם. לאיזה אדמה, לאיזה משקל. צריך כל פעם שאתה מגיע למקום לכוון אותו כמו שצריך. הכי טוב זה בולם אוניברסלי, all around, שמתאים לכולם ויהיה טוב לכולם. אין לדייק. אתה נוסע עכשיו בדיונות של קיסריה, אחר כך אתה נוסע באדמה הקשה של רמת הגולן, מה תעשה? כל פעם צריך לדעת. כן, כן, כן. אנשים חושבים שסאג, אם אתה לא מתכוון להחליף קפיץ ולא כלום, אז אומרים לכוון סאג לפי משקל רוכב. משקל רוכב עם כל הציוד עליו. כן. זה עושים בשביל לדעת אם הקפיץ מתאים לך או לא. זה לא עושים בשביל לכוון את האופנוע. זה מה שמבלבל אנשים פה. אני לא יכול עכשיו לכוון לך לפי המשקל שלך, כמה הוא ירד, אבל אז שאתה תקום מהאופנוע, תבינו, פתאום יכול להיות לך, צריך להיות פה 3 סנטימטר, אוקיי? סטטי, משקל עצמי של האופנוע. תמיד מתחילים במשקל עצמי של האופנוע, לא משנה רוכב. 200 קילו רוכב או 50 קילו רוכב. קודם כל אתה מתחיל עם הסטטי, 3 סנטימטר, ממצב שהוא פתוח לגמרי. אתה לוקח מטר, מאוד פשוט. ואז אנחנו רוצים לדעת אם הקפיץ הזה בכלל מתאים לבן אדם בכלל. כשאנחנו לא נצליח להגיע למידה המתאימה אחרי שהוא יושב, יש 2 מידות שצריכים, כדי לדעת אם הקפיץ מתאים לך או לא, 2 מידות. 3 סנטימטר הראשונים, פלוס מינוס, שהאופנוע משקל עצמי, ו10 סנטימטר בערך, פלוס מינוס, שאתה יושב עליו. והכל מהמידה הראשונה שאנחנו עושים. יש לך מידה אחת שהיא הדיפולט. זה שהאופנוע לא מועמס. עכשיו אתה יכול לשים אותו על ג'ק ולמדוד, אני פשוט מעלה אותו ככה, אז זה גם, אין לחץ, אין כלום. אני מוצא לי, בסוף העניין, סתם, מול הציר, אני עושה לי לעצמי פה נקודה, אוקיי? $65. 65 זה הדיפולט שלנו. עכשיו אני מוריד אותו הורדתי מהג'ק. כמה שיהיה באופן טבעי, בלי ג'ק, בלי כלום, משקל עצמי, לא נשען, לא כלום. שוב אני בודק. כאן. 59. 59. 65. אז זה, מה, זה ירד המון. מבין? זאת אומרת שאתה יכול למתוח אותו עוד הרבה. מה זה ייתן לי לפתוח אותו עוד הרבה? קודם כל זה ייתן לך יותר מהלך. יותר מהלך. פחות תרגיש את הפיצוצים, הוא יותר יקבל לך, הוא יוכל יותר להיסגר, הוא כבר עכשיו שקוע קצת. הוא בנקודה הקשה של הלינק גם. זה אנשים שרוצים להנמיך את האופנוע, עובדים על סאג נמוך. עכשיו, אנחנו נמתח אותו עכשיו שהוא ירד 3 סנטימטר. האופנוע יהיה יותר נמוך בי? גבוה יותר. יותר גבוה. כן, הוא ירד רק 3, הוא לא ירד, עכשיו הוא ירד מה, 5, 6? 6 הוא ירד עכשיו. זה המון. אז טוב שבאנו. כן. 6 הוא לא נוחה.
שם ספרי חלודה על ההברגה קצת. אנחנו לא רוצים שזה ילך קשה. העליון זה אום קונטרה, אני צריך לשחרר אותו, זה מצד שני, מפה. כן. משחרר עכשיו את את האום קונטרה העליון. זהו, האום קונטרה משוחרר. עכשיו אני צריך לבוא מצד שני ולמתוח. עכשיו, לפעמים שווה לנסות. אני אוהב לשמן פה, לשים שהכל יהיה חלקלק פה. ולפעמים אתה תופס את אם יש לך מקום, לתפוס את הקפיץ עצמו עם היד. אתה רואה? אני מסובב את הקפיץ. זה מסתובב יותר מהר, במקום לדפוק עכשיו עם פטיש שמה. אז אתה מסובב אותו עכשיו למטה. מותח אותו, חושבים שזה הפוך מהדמיון. מורידים למטה, זה מותח את הקפיץ, זה מותח את האופנוע. לפי דעתי, אנחנו צריכים לבדוק מדי פעם, אבל בגלל שזה היה איזה 6 סנטימטר, יש לנו למתוח לא מעט. תרים את הג'ק שם, נוריד את הג'ק. זה גם עושה אותו יותר רך. אנשים חושבים שזה עושה אותו קשה. זה עושה אותו יותר רך מאחורה, שאתה מותח את הקפיץ עד גבול מסוים, אבל בגלל שהוא היה כל כך רפוי, זה מרגיש שאופנוע קשה. ככה עכשיו יהיה לו טראבל, יהיה לו מהלך. 4 סנטימטר. קוצרים עוד קצת. עוד קצת. עכשיו זה כבר הולך קשה. אני אמשיך עם זה. זה גם מרכך לך את הקדימה, אתה יודע. דרך אגב. אז אולי זאת הבעיה. זה ירכך לך את הקדימה. בגלל שזה עכשיו יהיה לו יותר כוח מאחורה ללחוץ על הקדימה. במקום שלפני זה היה ככה, עכשיו הוא יהיה ככה. זה מרכך לך את זה הרבה. 3 סנטימטר. בול. עכשיו אנחנו רוצים לדעת אם המשקל הזה מתאים לרוכב, שפה זה הקטע, איך יודעים. אתה צריך לשבת על האופנוע. בוא נשב. עכשיו בעיקרון צריך לשבת עם כל הציוד ועם הכל, ולא עם הרגליים על הקרקע, ותוריד את הרגלית גם. חייב להוריד את הרגלית. ננסה כמה שיותר להשקיע משקל על האחורה, נגיד אתה יושב עכשיו גם אחורה באמת, ולא, בלי ציוד אז זה לא משנה, זה בסדר, זה הבדל של כלום. 10 קילו, בוא נגיד, זה. אני מודד עוד פעם, צריך להיות לנו עכשיו 54. 54, וזה היה, הראשוני זה היה 65 פתח? כאילו בלי המשקל שלי? בלי המשקל. 65. 65, נכון. אז זה יורד עכשיו 11 סנטימטר. תמיד מהמידה הראשונה. המידה שזה ללא משקל. אנחנו צריכים להגיע לפלוס מינוס 3 סנטימטר משקל עצמי של האופנוע. שזה הגענו. מידה ראשונה רשמנו. 3 סנטימטר עשינו. המידה השנייה צריכה להיות פלוס מינוס 10 סנטימטר. אנחנו ב-11 עכשיו, אוקיי? אם הייתי יותר משקל, אם הייתי יותר משקל יורד עוד קצת. אז היינו ב-10. אז מה זה אומר? אני אומר, בוא נמתח את הבולם אז עוד שלא ירד, אבל אז אנחנו נפסיד מהסטטי שלו. הוא יעלה לנו לאיזה 2 שם. זה לא טוב. זה אומר שהקפיץ לא מתאים לרוכב, אתה מבין? קפיץ לא מתאים לרוכב. בגלל זה מחליפים קפיצים. כדי להגיע ל3 סנטימטר פלוס מינוס ו10 סנטימטר פלוס מינוס. אם אתה לא מצליח להגיע לשתי אלה, הקפיץ לא מתאים לך, תקנה קפיץ אחר. כרגע עכשיו אתה בלימיט, הכל טוב. זה סבבה. הכל טוב. אתה גם רוכב מתחיל, אתה לא איזה פרופשיונל עכשיו. אם היה לי ציוד עליי, ציוד ושלוקר ומגפיים והכל, אתה מגיע ל10 קילו פלוס מינוס יותר אפילו. יכול להיות. אז הוא היה יורד יותר מזה. הוא היה יורד עוד טיפה, כן. אז היינו בסביבה. כן, אבל אל תשכח שאתה עומד,
ואתה לא יושב כאן, אתה עומד ואתה נשען קדימה. כרגע הבולמים מקדימה לא ירדו אפילו מילימטר. נשענת עכשיו, הוא עלה ככה. אתה מבין? אנחנו לא by the book עכשיו עושים את זה. by the book להתלבש, לעמוד על האופנוע ברכיבה, כמו שאתה יודע. אבל מה שעשינו אבל עכשיו... אנחנו עכשיו בלימיט, אנחנו עשינו עכשיו זה בול. מה שעשינו עכשיו זה לשפר את ה... חבל על הזמן. לשפר גם את הכל. ישפר לך את הקדימה בעיקר. מעולה. ויהיה לך גם טראבל מאחור. אתה תראה, הוא ילחץ לך לקדימה, הקדימה ירד יותר בקלות. אז הוא כבר הרבה יותר מתאים אליי ממה שהוא היה עד עכשיו. ביפה. אז מה שהיה לנו עכשיו, זה שהיה לנו יותר מדי סג? בשפה פשוטה, היה לנו, הקפיץ היה משוחרר מדי, האופנוע היה קורס מהמשקל עצמי שלו יותר מדי. הוא היה יורד 6 סנטימטר כמעט. לא טוב לנו, מקצר לנו את המהלך ב3 סנטימטר. נכון. עכשיו אני נועל לו את האום העליון, כדי שלא יזוז לנו שמה. זהו, לא עושה יותר מדי. אתה יודע, בוא תסתכל, אתה כל מיני מקומות. תשים ספרי חלודה, דברים זזים בצירים, אתה רואה? צירים זזים, אני יכול, גם על השרשרת לפעמים, גם בחוץ וגם בפנים, אני אוהב קצת לשים עליה ככה, רק שתהיה רטובה. אני גם אוהב לשים על המנוע, על האזור פה, זה שומר שלא ידבק עליו כל הג'יפה, במיוחד אתה נוסע באזור עם מלוח, זה לא מפריע, זה טוב למנוע, להרכיב אותו בספרי, זה הרבה יותר טוב מאשר שהוא על יבש. זה קצת עושה עשן בהתחלה, מניע, וזה שווה את העניין. זהו, אפשר לסגור את הפלסטיק. עומר, תודה רבה על הכל. כל הטיפים, היה מדהים. וזהו, סיימנו את הטיפול הראשון. מאמין שעוד יהיו טיפולים בהמשך. עם עומר, אם אהבתם את הסרטון, נשמח אם תירשמו לערוץ, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי, להתראות. יאללה ביי.